אוקיי, חימום עם סולם כרומטי. אנחנו מתחילים רק עם יד שמאל. אוקיי, בואו נזכר רגע במספר האצבעות. זוכרים, האגודל יהיה לה מספר, כי היא רק תומכת פה מאחורה. אוקיי, האצבע היא מספר 1, האמה מספר 2, הקמיצה מספר 3, והזרת מספר 4. תרגיל שאנחנו עושים הוא כזה. אנחנו מתחילים ממיתר שישי העליון, אוקיי? יד ימין כרגע לא פורטת. הצליל הכי נמוך בגיטרה הוא הצליל E, אוקיי? שהמיתר העליון פתוח, אני לא לוחץ על שום דבר. אז אנחנו נתחיל ממנו, סופרים 4 פעימות. 1, 2, 3, 4. ואז לוחצים על מיתר 6 בבית ראשון. 1, 2, 3, 4. עכשיו עם אצבע שנייה, עם האצבע הזאתי, עדיין אנחנו על מיתר 6 בבית שני, סופרים 4 פעימות. 1, 2, 3, 4. אצבע שלישית בבית שלישי על המיתר העליון. 1, 2, 3, 4. עכשיו עם הזרת, שזה אצבע רביעית, בבית רביעי לוחצים. חשוב ללחוץ פה, קרוב לשריג, אוקיי? לא כאן, אלא יותר לכאן, לשריג שלכיוון אחור. אבל חשוב לא ללחוץ ממש עם האצבע הזאת, לא ללחוץ על השריג, כי אז הצליל הוא עמום, אוקיי? הגענו לפה, אנחנו עוברים למיתר חמישי. אוקיי, המיתר הזה, פה אותו דבר, אנחנו סופרים 4 פעימות שהמיתר פתוח. 1, 2, 3, 4. לוחצים עם אצבע ראשונה בבית ראשון. 1, 2, 3, 4. אצבע שנייה. 1, 2, 3, 4. אצבע שלישית. 1, 2, 3, 4. אצבע רביעית. 1, 2, 3, 4. שימו לב, כמספר האצבע גם מספר הבית. זאת אומרת, אני לא אלחץ עם אצבע ראשונה בבית רביעי כרגע. אוקיי? לכל אצבע יש את הבית שלה. בית ראשון זה אצבע ראשונה, בית שני אצבע שנייה, שלישי בית שלישי, ורביעית בית רביעי. עכשיו אנחנו עוברים לעשות אותו דבר על המיתר רביעי. אוקיי? המיתר רביעי מלמטה. שהוא פתוח, אני סופר 1, 2, 3, 4. לוחץ בית ראשון, 2, 3, 4. בית שני, 2, 3, 4. שלישי, 2, 3, 4. רביעי, 2, 3, 4. עובר למיתר מתחת, למיתר שלישי. סופר שהוא פתוח, שאני לא לוחץ על כלום. 1, 2, 3, 4. עובר לבית ראשון, מיתר שלישי. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. מיתר מתחת למיתר שני. פתוח 1, 2, 3, 4. בית ראשון 2, 3, 4. אני מזכיר שאני מיתר שני עכשיו ובית שני. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. בכל פעם שאני עובר לבית אחר אני מוריד את האצבעות האחרות. שלא יהיה מצב שכל האצבעות לוחצות ביחד. כל פעם שמחליפים אצבע, אז היא לוחצת לבד האצבע שלוחצת. עוברים למיתר התחתון, מיתר מספר 1, פתוח 1, 2, 3, 4. בית ראשון, 2, 3, 4. בית שני, 2, 3, 4. בית שלישי, 2, 3, 4. בית רביעי, 2, 3, 4. וחוזרים עכשיו בחזרה, שסופרים 2 על כל צליל. אני חוזר בחזרה את הדרך כמו שעליתי. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, פתוח, 2, מיתר שני, בית רביעי, 1, 2, אני עדיין למיתר שני, בית שלישי, פשוט בירידה. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, אותו דבר על מיתר שלישי, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, מיתר רביעי, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, על מיתר חמישי עכשיו, בית רביעי, מיתר חמישי בית שלישי, מיתר חמישי בית שני, בית ראשון,
פתוח, מיתר פתוח, מיתר העליון, מיתר שישי, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, פתוח, 1, 2. עכשיו אני עושה אותו דבר, רק שאני פורט על מיתר פתוח. 1, 2, 3, 4, עובר לבית ראשון. 1, 2, 3, 4, בית שני. 2, 3, 4, בית שלישי. 2, 3, 4, בית רביעי. 2, 3, 4, עובר למיתר מתחת. 1, 2, 3, 4, בית ראשון. וככה הלאה, עד שמגיעים לפה, למיתר הראשון בית רביעי, ובחזרה 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, עד שחוזרים למיתר העליון. זה תרגיל חימום כרומטי. כדאי לעשות אותו לפני כל תחילת נגינה. אחרי שמכוונים את הגיטרה, לעשות את הסולם הזה, הוא מצוין לאצבעות. גם לעזור להם לדעת איפה להתמקם, גם לחמם את האצבעות לקראת הנגינה. זה ממש עוזר גם למעבר אקורדים. מומלץ מאוד.